عدنا من الفاصل موضوع آخر الذي يتعلق بالمدنيين والذين يتوجهون للسوق السوداء لتلقي القروض لماذا يتوجهون للسوق السوداء؟ ما هي مخاطر الظاهرة؟ ما هي الأبعاد القانونية والقضائية؟ معي هنا في برنامج هذا اليوم المحامي أميري باربي المختص في القضايا الجنائية وترتيب الديون ما هي مدات تفوتساش التفاعات شوكا شخور وما دخيفة نشيم كاسف من جوريم أو آخر؟ מה אומר החוק ומהי או הסכנה וההשלכות של התופעה? יחד איתנו כאן בתוכנית היום הזה בערוץ הלוויין על ה-TV עורך דין אמירי ברבי המתמחה במשפט פלילי והסדרת חובות עורך דין אמירי ברבי ערב טוב ערב טוב. שלום, ערב שלום שלום אז יש אנשים שפונים או מבקשים הלוואות מהשוק השחור מה מידת תפוצת התופעה? אז ראשית טוב שאתה מקנה את זה השוק האפור, השוק השחור, כי נוהגים בדרך כלל לקנות את זה שוק האפור. אז מדובר בתופעה רחבה מאוד של כ-20 עד 30 מיליארד שקלים שמסתובבים בתוך התחום הזה של המימון. מדובר במימון של גופים חוץ-בנקאיים. אני אפילו הייתי מגדיר את זה, כל מה שלא בנק הוא חברת ביטוח. הוא כבר נכנס לתוך... הכותרת הזאת, או תחת הכותרת הזאת, שנקראת שוק אפור, או שוק שחור, או אחר. יש חוק שנקרא חוק הסדרת הלוואות חוץ-בנקאיות, שמנסה באמת לעשות קצת סדר בעניין הזה, אבל כמו שאתה יודע, לא רק אנשים, ש... או לא רק חברות מסודרות, אכן נותנות ההלוואות האלה. כך שלמעשה מדובר בכמעט... כל אחד שמעוניין לקחת את ההון האישי שלו, למנף אותו ולתת הלוואה, מהלוואה לשכן, חבר, הלוואה קטנה של כמה לדורם אלפי שקלים ועד לצד ג' שבלתי מוכר ובלתי ו... ידוע. ועד למתן הלוואות של מאות אלפי שקלים ואפילו מיליוני שקלים. למה זה קשור, עורך דין ברבי? למעשה... מיד עם המילים שוק אפור או שוק שחור, אז ישר קופצת לנו התמונה, או קופץ לנו איזשהו בלון כזה שאומר עבריינות ופשע וכן הלאה. יש גופים מאוד מאוד גדולים שעובדים בצורה מאוד מאוד מסודרת, שנותנים הלוואות על פי הסכם, שהם מה שנקרא נותני שירותי מטבע. הם... למרות שהריביות שלהם הן ריביות גבוהות, לא הריביות הבנקאיות, אותם גופים עדיין עובדים בצורה מסודרת. אבל ככל שמתרחקים מהמילה בנק, או מהמילה חברת ביטוח. לגופים זרים, לגופים בלתי יודעיים. אחרים. אז יש סכנה, לא? יש השכנות שליליות. אז הגוון, הגוון של ההלוואה באמת הופך להיות הרבה יותר שחור וקודר. כלומר, מצבעים אפורים לצבעים שחורים וקודרים. בואו נפשט את זה. אז אתה אומר, יש בן אדם שיש לו חוב, הוא יכול לפנות לשוק האפור, הוא בידיעתו, בהסכמתו האישית, מבקש הלוואה של 500 אלף שקל, אמנם, על ההלוואה יש ריבית של 100 אלף שקל, לא? זה מתחיל קודם כל באנשים שהם מסורבי בנקים או מסורבי המערכת, ה... נקרא לזה המערכת הבנקאית הרגילה. אדם, ש... אדם לא בוחר ללכת מיד לשוק האפור או לאדם פרטי, הוא קודם כל פונה לבנק. כשהוא מסורב בבנק, אין לו ברירה והוא פונה, מתחיל לטור ולחפש אחר אה, מקורות מימון. כן. בהתחלה יכול להיות שהוא יפנה נניח לחברות מסודרות יותר, אבל בהמשך הוא ימצא את עצמו פונה גם לגופים אחרים או אנשים פרטיים. הגופ... הגופים האחרים יכולים להיות בין מרכאות ארגוני פשע? כלופיות. הכל, הם יכולים להיות הכל. יכול להיות הכל. זה יכול להיות איזשהו אה, אה, חבר בני אדם של שניים, שלושה או יותר שמחליטים. לעסוק בתחום הזה. אגב, בתחילת השנה היה רצח בפתח תקווה בין שני חבר'ה צעירים שניהלו יחד איזשהו עסק כזה. זה מתחיל מקבוצה כזו דרך כמובן ארגוני פשיעה. וזה יכול לעבור בכל מיני חוקים. מה המסר שלך לאנשים כאלה שהולכים למקומות לכתובות בלתי ידועות? או ידועים, ומבקשים להלוות כסף. מה אתה אומר להם? אני אומר שבכל מקרה, אנשים, אסור להם לפנות לגופים שהם לא גופים מוסדרים. כלומר, על פי חוק. כלומר, הם לא נותנים, הם לא בנקים, הם לא חברות ביטוח, והם לא חברות גדולות. ואפשר לדעת את זה. אם אתה מגיע לאיזשהו משרד קטן, היכן שהוא, ואתה פוגש שם בן אדם אחד או שניים, אז אתה יכול להבין שלא מדובר בחברה גדולה או באיזשהו בנק. Uh, התוצאות הן יכולות להיות הרסניות. אנשים איבדו בתים, איבדו משפחה, איבדו כל מה שיש להם. כאלי. ויש אנשים כאלה. איבדו כאלים. את ההון שלהם, את המשפחה שלהם, איבדו. הקריירה נהרסה. איבדו הכל, איבדו הכל, כולל הפגיעה בשם הטוב, אה, ובהחלט אה, אסור. יחד עם זאת, ואני כאן אומר שהמערכת החוקית או הלגיטימית הרבה פעמים, בשל הסרבול שלה ובשל החוקים שהיא כפופה אליהם, סוגרת את הדלת ואז אותם אנשים מוצאים את עצמם בלית ברירה למקומות פונים, פונים למקומות אחרים. תודה רבה, עורך דין אמיר יברביה, מתמחה במשפט פלילי והסדרת חובות. תודה לך <carbonization> על ההארה <והערה carbonization> שאתה הפנית גם כן לצופים ולצופות.